למוזיקת רקע. כן, אמרת לי, אמרת לי, אמרת לי. אם יש תקלה, אני אתקשר אליי. Thank you.
טוב לכולם, דוקטור נבות. ערב טוב לכולם, אנחנו במפגש החמישי של פורום לימוד רפואת שיניים בדרום בחסות קולגייט ובמאמצי הבלתי נלאים של מיכל ליינר. היום יש לנו את הכבוד לארח ולשמוע הרצאה מדוקטור אנה פיקובסקי, שהיא ממחית לרפואת הפה ומרכזת תחום רפואת הפה בבית חולים סורוקה, שזה אומר מקריית גת עד שער המשך, וזה היא עושה בחצי משרה. אז תראו לכם מה היה קורה אם הייתה עובדת אצלנו במשרה מלאה, ואני חושב שכולם נהנה ונשכיל, ובטרם אנה תישא את דבריה, ניתן למה שנקרא דבר נותן החסות. מיכל, בבקשה. תודה רבה, דוקטור נבות. באמת, אני כל פעם מתרגשת מחדש לקראת השיתוף פעולה הזה שלנו, באמת שהוא פעם ראשונה, ואני חושבת שהוא מצליח מאוד. אז ערב טוב גם לכל מי שהגיע לפה, ותודה רבה לדוקטור אנה, באמת מזמנה שאין לה לתת לנו מחוכמתה. אז אני אתחיל, מיכל מחברת ליינר, אני מקווה שכולם מכירים אותי ואת המוצרים שלי וכבר ממליצים, ואני רק מתזכרת כזה בקצרה. אז יש לנו מברשת שיניים חדשה לבעלי גשר אורתודנטי אורתוגארד. שימו לב, סיבי המברשת מעוצבים בצורה של U, כדי לשפר את הניקוי מסביב לגשר ולהדקים, שזה יתרון מאוד גדול למי שיש בעלי גשר אורתודונטי, אז איך אומרים, תנסו ותיווכחו בעצמכם. וכמובן, אני אזכיר לכם את הפרו-רליף, משחת שיניים שמיועדת גם להקלה מיידית, וגם להקלה מתמשכת לשיניים רגישות. שימו לב, היתרון הכי בולט של הפרו-רליף, שהוא יעיל תוך 60 שניות. תוך 60 שניות המטופל יושב על הכיסא, אנחנו עושים לו מסאז על השן הכואבת וממשיכים לטפל בו, שזה יתרון גדול גם למטופל וגם לפציינט. היא מכילה 8% ארגנין, קלציום קרבונט וכמובן פלוריד. שימו לב למנגנון של המשחה, למה היא עובדת תוך 60 שניות. יש לנו את הארגנין שהיא מולקולה שטעונה פלוס ובקצה שלה יש מינוס, קלציום שטעון פלוס, פלוס ומינוס מתחברים,
כל המולקולה טעונה פלוס, הדנטין טעון מינוס, פלוס ומינוס מתחברים כמו מגנט. זה מאוד מהיר, לכן זה יעיל תוך 60 שניות. עכשיו, האטימה היא לא רק על פני השטח החיצוני של הטובולים, אלא גם בתוך צינוריות הטובולים. לכן בעצם יש לנו אטימה גם מיידית וגם לטווח ארוך. הפרו-רליף וריאנט נוסף שלו, מוצר עוד יותר משוגרג שנקרא Repair and Prevent, שיש פה תוספת של אבט, בנוסף לארגנין ולקלציום קרבונט שדיברנו עליו, זאת אומרת, התוספת של האבט, כמו שאתם יכולים לראות במחקר שנעשה, מביא לנו לירידה של 26% בג'ינג'יבל אינדקס, זאת אומרת שיש לנו פה מוצר, שגם נותן לנו הפחתה מיידית תוך 60 שניות ולאורך זמן, וגם מסייע ומונע בעיות חניכיים בזכות התוספת של האבט, שאנחנו יודעים שהגורם העיקרי לנסיגת חניכיים. אז זה היה פרו-רליף. אם אנחנו נתקלים במקרה ומטופל שסובל מדלקות חניכיים חמורות או קלות, אז יש לנו את המרידול פרדונט אקספר. שימו לב, המשחת שיניים היחידה שמכילה שילוב של רכיבים אנטי-בקטריאליים, גם טסטנוס, גם אמין פלוריד וגם קפריליל ליקול ופניל פרופנול. שימו לב, מבחינת האפקט שלה, בגלל שיש בה כל כך הרבה רכיבים אנטי-בקטריאליים, אם אנחנו בודקים 12 שעות לאחר שימוש במשחה, את כמות החיידקים החיים, שזה ירוק ואדום שהם מתים, אנחנו יכולים לראות שאחרי שימוש של מרידול פרדונט אקספרט, רוב החיידקים הם מתים. לעומת זאת, לאחר שימוש בפרדונט, כשמכילה סודיום ביקרבונט ופחות חומרים אנטי-בקטריאליים, רוב החיידקים הם חיים. זאת אומרת, מה שאפשר לראות את האפקט של המרידול פרדונט אקספרט. שימו לב, כמובן שהעלות של המוכחת קלינית היא יעילה גם למי שסובלים בעיות חניכיים קלות וגם למחלות חניכיים חמורות, בזכות זה שהיא מכילה ריכוז גבוה של רכיבים שנלחמים ברובד החיידקים, שזה גם הסטנוס, גם האמין וגם קפריליל ליקול ואפניל פרופנול, והטעם של המשופר הוא הרבה יותר עדין מהטעם של האניס שהיה במשחה הקודמת, לכן הרבה יותר אנשים אוהבים אותה, אני מדגישה, היא נלחמת בגורם לבעיה, ולא רק בתסמינים. ומי שסך הכל בריאות הפה שלו טובה ואין לו לא רגישות ולא דלקת, אז יש לנו את קולגט-טוטל. קולגט-טוטל מכילה בעצם שילוב של דואל-זינק, ארגנין ופלוריד. למה דואל-זינק? יש לו בעצם כאן פטנט. הזינק ציטרט הוא מסיס במים, לכן יש לו אפקט אנטי-בקטריאלי מיידי. הזינק אוקסיד לא מסיס במים, אבל הארגנין הופך אותו בעצם מסיס לזמן של 12 שעות, הוא משחרר אותו באופן מושה, זאת אומרת שיש לנו פה גם אפקט אנטי-בקטריאלי מיידי, וגם לאורך 12 שעות, ובנוסף אנחנו יודעים שהאבט, חוץ מאותו חומר אנטי-בקטריאלי, הוא גם סופח את הממן הגופרתי שיכול לגרום לריח רע מהפה. זאת אומרת ששימו לב, יש לנו כאן לאחר 12 שעות בלבד של שימוש בקולגט-טוטל, יש לנו 30.8% ירידה בריח רע מהפה. זאת אומרת שאנחנו ניתן את הקולגט-טוטל למי שסך הכל הגן את הפה שלו טובה, היא נותנת, נותן לנו הגנה למשך 12 שעות, ל-100% מרקמות חלל הפה, גם לרקמות הקשות וגם לרקמות הרכות, והיא גם טובה למי שיש לו ריח רע מהפה. אז מוצרים שונים לבעיות שונות, לכל פציינט אתם יכולים למצוא בעצם את המוצר שמתאים לבעיה שלו, אבל הכי חשוב שתמליצו את המוצרים אחרי שתקשיבו כמובן לאנה. אז תודה רבה רבה, כמובן לשאלות, תמיד אני אשמח לענות במייל, גם אם זה לא מיידי. אז שיהיה לכם ערב טוב ומענה ומקצועי, ואני מעבירה את רשות הדיבור לאנה. תודה רבה, רק שנייה. כן. אז שלום לכולם, שלום. אוקיי, אז ערב טוב רשמית לכולם, תודה רבה שמצאתם זמן להתחבר ולשמוע כמה דברים, אני מקווה, מעניינים. אני בחרתי לדבר בסרטן הפה בעידן קורונה, שהתבקשנו לתת את הנושאים להרצאות, אז זה היה נראה לי בסביבות בסוף נובמבר, דצמבר, ועוד היינו ככה בשיח כל הסיפור הזה, ולא כל כך ידענו איפה אנחנו באמת נמצאים, אבל היום יש מה להגיד בנושא הזה. אוקיי, אני רק רוצה להזכיר, אני בטוחה שכולם זוכרים, אבל בכל מקרה, ב-31 לדצמבר 2019, משרד הבריאות של סין מעיר אוחן דיווחו על 27 מקרים של דלקת ריאות
שנגרמה על ידי איזשהו זן חדש של נגיף לא מוכר, וכבר בתחילת הפברואר הנגיף הזה היה הוגדר באופן רשמי וקיבל שם COVID-19, וכבר במרץ אנחנו היינו בתוך המגפה, ואיגוד העולמי, הבריאות העולמי, הוא הכריז על מגפה עולמית של COVID-19. ואז אנחנו, כמו כמעט כל העולם, נכנסנו לתקופה שהיא לא הייתה פשוטה, לא למטופלים שלנו ולא לנו. כי אני חושבת שהתוצאות שאנחנו רואים היום מבחינת סרטן הפה ועלייה בכמות המקרים של סרטן הפה זה בזכות של לוקדאון הראשון. בטוח כולם זוכרים, תקופה היסטורית לא פשוטה, רוב המרפאות נסגרו, אלה שלא נסגרו נתנו שירות רק במתכונת של עזרה ראשונה, מטופלים הלכו לאיבוד, אנחנו הלכנו לאיבוד כי כל יומיים כמעט התפרסמו המלצות החדשות, ושובם, זה לא היה פשוט, והיום אנחנו רואים את התוצאות. אם אנחנו פונים לספרות המקצועית, כמובן היא מודגשת היום בעיקר ל-COVID-19 מכל מיני בחינות, הספרות המקצועית שלנו מבחינת רפואת שיניים קודם כל מתייחסת לפן המקצועי מבחינה איך לטפל, אמצעי הגנה, רופאים, מטופלים, איך לטפל בחולי קורונה, איך להתייחס לחשודים. עוד חלק מהמאמרים התייחסו לפגיעה ולנזקים ופגיעה ברופאי שיניים, גם מבחינה בריאותית וגם מבחינה כלכלית. ואם אנחנו כבר נתקרב ככה לנושא של הסרטן, חלק מהמחקרים ומאמרים שמצאתי, הם בדקו יותר והתייחסו יותר איך לטפל ואיך לשמור על בריאות הפה של אנשים שכבר הובחנו עם סרטן. ורק מאמרים הבודדים התייחסו לסרטן הפה ולאבחון של סרטן הפה בעידן קורונה. ואני הגיעה להציג אחד מהבודדים האלה, מאמר שפרופסור אלנה קפלן ופרופסור יהודה צדיק שותפים למאמר הזה, ובסופו של דבר זה תיאור של שני מקרים, סקוואמוס סל קרצינומה, שהובחנה בשלבים המתקדמים בגלל מצב החירום על רקע של קורונה וירוס בארץ. מטופלת אחת לא הגיע למעקבים, כמו שצריך על רקע נגע שהיה חשוד, והמטופלת השנייה גם בגלל, אני מניחה, חשש לדבק בקורונה, לא הורידה מסיכה מול רופא המטפל שלה, רופאה אונקולוגית ברקע, מול רופא האונקולוג שלה, וככה גם התפספסה קרצינומה. ובסופו של דבר המאמר הזה הוא מדגיש דבר מאוד מאוד חשוב. סרטן הפה הוא סרטן אלים, ודבר היחיד שמשפר את הפרוגנוזה של הסרטן הזה, זה גילוי מוקדם. ולא משנה באיזה תקופה אנחנו נמצאים, אנחנו צריכים לזכור את זה. ואנחנו צריכים לפחות לנסות לשמור ולדאוג למטופלים שלנו. וגם המאמר הזה הוא הדגיש שבעצם האוכלוסייה החלשה במקרים האלה, זה אנשים עם רקע של נגעים טרום-ממאירים בחלל הפה. גם אנחנו במחלקה רואים היום עלייה, כמו שאמרתי, במספר מקרים של סרטן הפה, וחלק די משמעותי מהמקרים האלה זה בדיוק בקרב אנשים שהיה להם רקע של נגע טרום-ממאיר, פשוט הם לא הגיעו למעקבים מסיבות כלשהם. תחבורה, המרפאות היו סגורות, הם חשבו שמרפאות סגורות וכו'. וגם אני רוצה להתייחס לעוד קבוצה של אנשים שנפגעו קשות בתקופה הזאת. זה אנשים שהסתובבו עם נגעים סרטניים שהיו נראים כמו נגעים שפירים. וכאן אני חושבת גם התקופה הזאת הגישה חשיבות של הפניה, איך לכתוב הפניה למחלקה, למרפאה, כי שוב המרפאות לא עבדו ואלה שעבדו עשו מיון של אנשים שמגיע להם עזרה ראשונה, ברוב המקרים רק על סמך הפניות מרופאים ומרופאי שיניים. וכמובן יש הבדל בין הפניה שכתוב במטופל עם פרי אימפלנטיטיס, קיבל טיפול
אנטיביוטי ומופנה להמשך טיפול, שזה לא נראה כמו משהו דחוף, נכון? בין הפניה שכתוב בה נגע שנראה כמו פרימפלנטיטיס ולא הגיב לטיפול אנטיביוטי ממושך, אז במקרה הזה כבר נדלקת נורה אדומה והיחס הוא אחר לגמרי למטופל הזה. אבל קודם כל אני אנצל גם הזדמנות להזכיר כמה דברים חשובים שהם קשורים לסרטן וסרטן הפה. אנחנו יודעים שסרטן כמחלה זה בסופו של דבר גדילה בלתי נשלטת של התאים, כל תא מכל סוג יכולה להיות, יכול להיות מקור לסרטן, ובסופו של דבר בשנים האחרונים יש עלייה במספר מקרי סרטן ברחבי עולם, כולל בארץ, וגם על פי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, בישראל סרטן היא סיבה הראשונה לתמותה. אם אנחנו פונים לסרטן הפה, שוב פעם אני חוזרת, לא לשכוח שהסרטן הזה הוא סרטן אלים, והוא נמצא במקום השישי בשכיחותו בקרב גברים, ובקרב נשים זה מקום 12-11, תלוי במקור, ובסך הכל כ-3% מכלל סוגי הסרטן הם ממקור של סרטן הפה. וכאשר אנחנו מדברים על אזור של ראש צוואר, כמעט חצי מהמקרים הם גם מהמקור של, של חלל הפה. והסוג הנפוץ ביותר זה סקוואמוס סל קרצינומה, לכן אני אדבר בעיקר על סקוואמוס סל קרצינומה במהלך ההרצאה. כמה מילים על גורמי סיכון, החולה קלאסי של סרטן הפה הוא גבר, כי סרטן הפה הוא שכיח כמעט פי שניים בקרב גברים מאשר בנשים, והוא גם גבר שהוא בעשור השישי השביעי לחייו, ככה חשבנו עד למספר שנים האחרונות, כי לאחרונה יש יותר ויותר פרסומים שאומרים שהגיל הוא יותר צעיר. למעשה רואים יותר ויותר מקרים בקרב גברים, אנשים צעירים יותר. הפתוגנז והאתיאולוגיה של סרטן הפה היא באופן משמעותי קשורה לאורך החיים. וכמובן שחקן המרכזי פה זה עישון ושימוש בטבק. הסיכון להתפתחות של סרטן הפה הוא גבוה פי 3 בקרב אנשים מעשנים בהשוואה לאלה שלא עישנו לעולם. גם שימוש בצורות האחרות בטבק וגם עישון בצורות שונות הוא גם סיכון משמעותי, הוא גורם סיכון משמעותי להתפתחות של סרטן הפה, אבל קודם כל אנחנו מדברים על עישון הפוך, מקטרת ומעשני סיגריות. זה גם תלוי במנה, כמה שיותר בן אדם מעשן, הסיכון הוא יותר גבוה. אבל יש גם צורות אחרות לשימוש בטבק. שימוש בבטל, זה נכון שזה יותר נפוץ באזור של הודו ואסיה, אבל גם בארץ זה לא כזה נדיר. בסופו של דבר משתמשים באיזשהו עלים עם אגוז ולפעמים מוסיפים גם טבק ועוד איזשהו חומרים מסוימים, אבל לא משנה, מוסיפים טבק או לא מוסיפים טבק, בטל מפני עצמו הוא מהווה גורם סיכון להתפתחות של סרטן הפה. וכאן אתם רואים נגע שהתפתח בדיוק בעקבות השימוש בבטל, מטופל צעיר, היה משתמש מדי פעם, שזה גרם להופעת נגע לבן באזור רית בוקלת, אבל כתוצאה מאיזשהו סטרס נפשי משמעותי, הוא הגביר בצורה משמעותית גם שימוש בבטל, ובסופו של דבר הגיע עם נגע שכבר די צועק שזה קרצינומה. בזמן האחרון יש יותר ויותר שאלות, בכמה מטופלים שואלים האם סיגריות אלקטרוניות גם מהוות גורם סיכון להתפתחות של סרטן הפה. אז סיגריות אלקטרוניות זה משהו שיחסית חדש ולא כל כך הרבה זמן נמצא איתנו, לכן אין עדויות חזקות לקשר ישיר בין סיגריות אלקטרוניות לסרטן הפה מצד אחד. מצד שני, המחקרים שכן הצליחו להוכיח קשר אומרים שהסיכון הוא הרבה יותר נמוך מאשר מעישון או שימוש בטבק בצורות אחרות.
מה שכן קצת מדאיג, כי יש עלייה ניכרת במספר משתמשים בסיגריות אלקטרוניות, בעיקר בקרב צעירים, ולא בהכרח שזה מביא לגמילה מהעישון, ולא ההפך גורם להתחיל לעשן. אלכוהול הוא חבר טוב של טבק ושל עישון, בסופו של דבר אפשר להסתכל עליו כגורם מקומי וגם מערכתי. ברוב המקרים וברוב המחקרים היה די קשה להפריד בין חברים האלה, בין עישון וצריכת אלכוהול, לכן הוכח כי מדובר באיזושהי השפעה סינרגיסטית, וזה גם תלוי מנה, ומה שאנחנו יודעים היום, שזה שילוב של אלכוהול ועם צריכת טבק, מעלים סיכון לסרטן פי 15, וסרטן באזור ראש צוואר באופן כללי פי 31. סיכון גורם נוסף זה שמש, כמובן במקרים האלה אנחנו מדברים על סרטן באזור שפה תחתונה קודם כל, כי זה מיקום הנפוץ ביותר, קצת פחות בשפה העליונה, זה לא קשור לשאר האזורים בחלל הפה. מי שנמצא בסיכון גם זה בעלי אור בעיר, לכן למטופלים כאלה צריך להסביר חשיבות של שימוש בשפתון, עם הגנה מפני קרני השמש, וגם להשתמש בכובע רחבי שוליים שיוצאים לטיולים. אנשים שנחשפים יותר, הסיכון הוא יותר גבוה, בדרך כלל הסרטן מתפתח תוך כמה שנים כתוצאה מחשיפה ממושכת לשמש. נגיפים, פה קודם כל כמובן פפילומה וירוס, נושא חם כבר שנים רבות בספרות, אבל הוא פחות חשוב בקשר לסרטן בחלל הפה, הוא כן הרבה יותר חשוב בקשר לסרטן של אורופרינקס. ואנחנו מדברים בדרך כלל על זנים מסוימים כמו 16, 18, 31 ו-33. בדרך כלל המקרים האלה שהם קשורים ל-HPV הם קשורים לאנשים צעירים יותר, לגיל 40, וגם ללא היסטוריה של חשיפה לטבק או אלכוהול. גורמים נוספים או גורם נוסף זה דיכוש של מערכת חיסון בכל מיני סיבות, אבל בעיקר זה אנשים שעברו השתלת מח עצם על רקע של מחלה המטואונקולוגית למשל, או אנשים שעברו השתלת איברים, חולי איידס, וגם אנשים עם תזונה לקויה בבנייה. עכשיו הגעתי לגורמי סיכון שהם קצת חלשים מבחינת ההוכחות בספרות, אבל לא פחות חשוב לדבר עליהם ולהתייחס אליהם. טראומה זה בכלל נושא רגיש כזה בהתייחסות לנגעים בחלל הפה. הטראומה יכולה להיות כתוצאה מתותבות שהן לא יציבות ולא רטנטיביות, ואז כשאתם רואים בתמונה זה יכול לגרום לאפריס פיסורטו, טראומה על ידי שוליים חדות ולא מותאמות של תותבות, אבל תמונה פה היא די תנועה. לפעמים זה מגיע לגדלים ולתמונות הרבה יותר מרשימות, וכאן חשוב לא לפספס את הקרצינומה בתוך השפלים של רירית. האם טראומה בעצמה גורמת לסקועה מסוג קרצינומה? שוב פעם, אנחנו לא יכולים להגיד בוודאות כן או לא. וטראומה נפוצה ביותר זה טראומה על ידי שיניים, תלוליות חדות, תמיד צריך לחפש איזשהו תלוליות חדות שיכולות לגרום לכיב טראומטי לא עובר ריפוי תקופה ממושכת. אני בהמשך אתייחס לזה קצת ממבט קצת אחרת, אבל כרגע מה שיש להגיד לגבי קשר בין טראומה וסרטן הפה, התפתחות של סרטן הפה, יש כמה מחקרים שהם די רציניים, שהם בעצם הפרידו בין טראומה על ידי שיניים חדות, שגזורים שבורים ותותבות, הם לא מצאו קשר בין טראומה שינויים, ושיניים חדות, לא מצאו קשר בין שגזורים שבורים, אבל חלק מהמחקרים כן מצאו קשר בין תותבות שהן לא יציבות וטראומה, אבל
רק באזור, באזור של הלשון, בצד לטרלי של הלשון, בשאר המקומות, ההוכחות היו חלשות. עוד גורם סיכון שהוא שינוי במחלוקת זה היגיינה אוראלית. מדברים על זה הרבה, יש ספרות בנושא, אבל לא את כל המחקרים הצליחו להוכיח, ומאלה שכן הצליחו להוכיח קשר, מדובר על איזשהו גורם שהוא משני, הוא לא גורם מרכזי, הוא רק נגיד ככה עוזר לאלכוהול ולטבק, ובעיקר אנחנו מדברים על קבוצת אנשים שהם נמנעים מטיפולי שיניים, הם לא באים לרופא שיניים במשך 10 שנים ואפילו יותר, כמובן עם הזנחה דנטלית מאוד מאוד משמעותית, לא מקפידים על היגיינה אוראלית, לא משתמשים בחוט דנטלי, וגם אנשים האלה הם לרוב עם חוסר שיניים נרחב. עכשיו אני אזכיר בקצרה איך סרטן הפה נראה, מהם המאפיינים קליניים של סרטן הפה, והביטוי קליני הוא די מגוון. אם אנחנו מדברים על שלבים מוקדמים, אז זה יכול להיות נגע לבן, ורוד, אפילו בצבע של רירית תקינה, לא חייב להיות מקויב. הוא יכול להיות מוגדר היטב, יכול להיות מוגדר פחות יותר, מוגדר פחות טוב, לא חייב להיות גם כואב למישוש, אבל רוב המטופלים מגיעים עם תמונה אחרת. מגיעים כבר עם מגעים הרבה יותר מרשימים, כמו גוש, גוש שהוא קשה למישוש, גוש שהוא מקויף או שזה קיב בודד עם שוליים מורמים, עם כאב באזור, אם הנגע נמצא באזור לטרלי של הלשון עם גבול, עם רצפת הפה, אז זה יכול גם לפגוע בתנועתיות של הלשון. ולשון מבחינתנו זה מקום הכי חשוב, הכי נפוץ וגם עם פרגנוזה הכי גרועה. אבל זה יכול להופיע בכל רירית, בכל מקום של חלל הפה, זה יכול להופיע כנגע לבן, מוגדר היטף או לא מוגדר היטף, בדרך כלל הוא בלתי אחיד ולא לא כזה חלק, גם בחלקו הוא יכול להיות מקויף, זה יכול להיות נגע לבן אדום מעורף, מפושט יותר או פחות, עם גבולות שוב פעם ברורים, פחות ברורים, רגיש למישוש, לפעמים גם מדמם במגע, זה יכול להיראות כמו סוג של קרוסטה, אבל קרוסטה ענקית אתם רואים, או משהו הרבה יותר עדין. אבל מה שמשותף לכל הנגעים האלה, מדובר על נגעים שהם נמצאים הרבה זמן בפה, זה לא משהו חדש. אומנם לפעמים שואלים את המטופל כמה זמן זה קיים, זה שבוע, שבועיים, חודש, כי אכלתי, נשכתי, אבל זה לא. ואם כן אנחנו רואים איזשהו כיף חדש, נראה הכי צנוע, והוא לא עובר ריפוי ולא משתפר בעוד 3 שבועות, במהלך 3 שבועות לאחר סילוק של גורמים נוספים, בעיקר טראומה חוזרת באזור, אז המצב הזה מחייב בירור ומחייב באופסיה. לגבי טראומה, כמו שהבטחתי, אני חוזרת לנושא הזה, באזור דרום אני חושבת שרופאי שיניים כבר די רגילים לראות ממני הפניות להחלקת תלוליות חדות ושיניים תוכנות. ואם אתם רואים הפניה כזו, זה אומר שהרופא המטפל מנסה להבין איך להמשיך עם הנגע הזה. האם מדובר באמת על איזשהו נגע על רקע טראומטי, בגלל שמטופל קיבל תותבת חדשה או עשה סתימה חדשה והיא קצת חדה, ואחרי ליטוש והחלקה זה יעבור או לפחות ישתפר בצורה משמעותית, או שאנחנו מדברים פה על איזשהו תהליך של התמרה ממארת שכבר התחיל לרוץ. זה חשוב גם במקרים של מעקב אחרי נגעים שהם טרום ממירים קיימים. שוב פעם, ההחמרה במראה הנגע בגלל שגם טראומה התאספה לאזור, או שבגלל ש... וזה הופך פשוט לסרטן. וכמו שאמרתי, זה, הסרטן הפה הוא יכול להופיע בכל רירית, בכל מקום של חלל הפה. ולפעמים מה שאנחנו רואים בפה, זה כבר
ביטוי לתהליך ממאיר שהוא בא ממקור של העצם, זה גם יכול להיות. לכן חייבים להשלים את הבירור במקרים מסוימים על ידי הדמיה. כמו שאמרתי כבר, הלשון הוא זה מקום שהכי נפוץ, בעיקר אנחנו מדברים על אזורים הלטרליים של הלשון ושליש האמצעי, אחר כך רצפת הפה, במקום שלישי ריריות בוקליות וחניכיים ושאר האזורים בהמשך. אז מה שחשוב לזכור גם, וכמו שאמרתי, הפרוגנוזה היא תלויה מאוד, וזה בעצם מה שמבטיח למטופל עוד שנים רבות של הבריאות, עוד יחסית, זה גילוי מוקדם, של סרטן הפה. כפי שאתם רואים, הפרוגנוזה היא בכלל לא טובה. בערך 50% מהמטופלים מתים במשך שנים, 5 שנים לאחר הבחנה, ובשלבים המתקדמים האחוזים עוד יותר נמוכים. וכפי שאתם רואים, גם רוב ההבחנות הם גם בשלבים המתקדמים, עד 40% שזה הרבה. ועכשיו, כפי שהבטחתי, עוד כמה מילים על הפרוגנוזה, פה כבר לא צריך להגיד הרבה, אתם רואים, הגרף הזה הוא בעצם מראה יותר טוב מכל המילים איך הפרוגנוזה משתנה עם השלבים של המחלה, עם הסטייג'ים. ואם אפילו אנחנו ניקח את השלב המוקדם ביותר והשלב שאחריו, סטייג' הראשון והשני, אתם רואים שגם פה יש כבר הבדל די משמעותי בפרוגנוזה ובהישרדות של המטופלים. ועכשיו אנחנו הגענו בעצם לב ההרצאה, זה מצבים שהם בעלי פוטנציאל להתמרה ממארת. לא לפחד, אני לא אדבר על כל הרשימה הזאת, אחרת אנחנו כולנו פשוט נלך לעבודה ישירות אחרי וובינר שלי. אני אתייחס ל4 הראשונים שהם מבחינתנו הכי חשובים, ותכף תבינו למה. והמצב הטרום-אמיר הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה לייקופלקיה, כי זה מצב בעצם הכי נפוץ מכל המצבים הטרום-אמירים. מה זה לייקופלקיה? זה נגע לבן, שהוא בדרך כלל בודד, מוגדר היטב, לא מתגרד, ואנחנו לא יכולים להגדיר אותו כאיזשהו מצב רפואי או איזשהו מחלה אחרת, זה לא מתאים לשום הבחנה אחרת, זה פשוט נגע לבן, שאין לידו מקור לטראומה, שאין איזו היסטוריה של חשיפה לחומר חדש, אז אנחנו מגדירים את זה כליקופלקיה, אבל חשוב לזכור שליקופלקיה היא מונח קליני בלבד, מכיוון שבבדיקה היסטופתולוגית בביופסיה אנחנו יכולים לראות כבר מגוון ביטויים. ליקופלקיה מופיעה בדרך כלל מעל גיל 40, שוב, גברים הם חוליה חלשה, יותר נפוץ בקרב צרכני טבק ויותר נפוץ ברירית בוקלית, אבל כבר אני מקדימה, מסוכנת יותר באזור לשון. והכי נפוצה מכל המצבים טרום-אמיריים. מבחינה קלינית אנחנו מבדילים בין ליקופלקיה הומוגנית ולא הומוגנית, ובתוך הלא הומוגניות אנחנו מבדילים בין ספיקל, נודולר וירוקוס, ויש עוד סוג מסוים של ליקופלקיה, שזה נקרא פרוליפרטיב וירוקוס ליקופלקיה, שזה כבר ליקופלקיה מולטיפוקלית. כמו שאמרתי, זה בדרך כלל נגע בודד, אבל יש מקרים שזה לא בודד. מראה קלאסי של ליקופלקיה, שוב, אתם רואים, אין פה שום מקור טראומטי, שום דבר שיכול להתאים כהבחנה מבדלת לתמונה הזאת. ואם אנחנו נסתכל על שיעורי התמרה, אז קודם כל זה די תלוי בצורה הקלינית, וגם די תלוי במיקום. מכל הצורות, כמובן צורות לא הומוגניות, הן מסוכנות יותר, ומכל המקומות, הלשון, אחוזי התמרה הם הכי גבוהים בלשון. וכבר בביופסיה הראשונה,
של הנגע, בערך בשליש מהמקרים אנחנו נראה או דיספלזיה או קרצינומה. לכן הנגע הזה הוא מחייב ביופסיה. במפגש הראשון נגיד זה ככה איתו, ואז לפי הממצאים בבדיקה היסטופתולוגית, כי זה יכול להיות שמדובר על איזשהו היפרקרטוזיס, וכך זה יכול להישאר שנים, יכול להיות שזה מדובר על דרגה כלשהי של דיספלזיה, ויכול להיות שמדובר כבר בקרצינומה. עכשיו, מה שחשוב גם לזכור, אם באופציה הראשונה ראינו היפרקרטוזיס, זה לא אומר שזה יישאר היפרקרטוזיס, זאת אומרת, יש פוטנציאל להתמרה, מצד שני, זה לא חייב לעבור גם את כל השלבים, זה יכול מהיפרקרטוזיס לקפוץ לסרטן, זה לא חייב לעבור שלב של mild, moderate ו-severe דיספלזיה, לכן המטופלים האלה הם צריכים להישאר במעקב, לא משנה באיזה עידן אנחנו נמצאים, קורונה או לא קורונה. אם אנחנו נסתכל על שיעורי התמרה של פרוליפרטיב פירוקוס לקופלקיה, אתם רואים שפה המספרים הם אחרים לגמרי, לכן הביופסיה במקרה הזה צריכה להיות תחופה, כי גם שיעורי התמרה הם גבוהים עד 100%, גם שיעורי תמותה הם גבוהים. אז מטופל כזה צריך להגיע כמה שיותר מהר לביופסיה. נגע נוסף שהוגדר כבעל פוטנציאל להתמרה זה אריתרופלקיה או אריתרוליפופלקיה. הוא הרבה פחות נפוץ, אבל הוא הרבה יותר מסוכן. ובביופסיה הראשונה ב-90% מהמקרים כבר מצאו דיספלזיה קשה או קרצינומה חודרנית. לכן, שוב, ביופסיה וביופסיה תקופה. יותר נפוץ בלשון, ברצפת הפה ובחיך, אבל בגדול זה כבר לא כל כך משנה אם אתם רואים משהו כזה. עוד מצב, מחלה שבחלל הפה היא מוגדרת כמצב טרום-אמיר, זה ליכינפלנוס. באופן כללי אנחנו מדברים על מחלה כרונית, דלקתית, ממקור אימוני, שבגדרה זה מחלת עור, אבל בערך ב-50% מהמקרים זה מופיע רק בחלל הפה. יש יותר נטייה לנשים, בדרך כלל בעשור רביעי חמישי, וסיכון להתמרה אולי הוא לא כזה גבוה בהשוואה לאריתרופלקיה, אבל אי אפשר לזלזל בזה, ועד ל-5.6%. וזה יכול להופיע כנגע לבן מפושט, דמוי רשת, זה בעצם מראה קלאסי של אורל ליכינפלנוס באזור ריריות בוקליות, זה יכול להופיע כנגע אטרופי כפלק, אולי פחות נפוץ אבל רואים את זה ובעיקר בלשון, זה יכול להופיע כנגעים אירוזיביים מפושטים, והם יכולים להישאר הרבה זמן בפה, כי על פי הגדרה המחלה הזאת היא כרונית, אבל אם אנחנו נראה שינוי והחמרה במראה של הנגעים האלה, פה אנחנו צריכים כבר להתייחס. ובחניכיים הצורה הזאת היא נקראת דיסקוואמטיק ג'ינג'יביטיס, ובסופו של דבר כל נגע של ליכינפלנוס, לא משנה, זה נראה כמו רשת עדינה או איזשהו כיף, לכל אחד מהנגעים האלה יש פוטנציאל לעבור התמרה, נגעים אירוזיביים קצת יותר על פי המחקרים מסוימים, אבל בסופו של דבר כל נגע הכי רגוע הוא יכול לעבור את מראה ממארת. ולכן אנחנו צריכים ביופסיה קודם כל כדי להבחן את הליכינפלנוס על פי הקריטריונים, וגם בהמשך יכול להיות שאנחנו נרצה ביופסיה כדי לשלול דיספלזיה או סרטן הפה. והמטופלים האלה גם צריכים להישאר במעקב לאורך כל החיים. וזה מקרה דרמטי, אבל רק תומך במה שנאמר קודם, גברת שהגיעה לביופסיה והייתה אובחנה עם אירוזיב ליכינפלנוס, ואחר כך פשוט נעלמה ולא חזרה למעקבים כי חשבה שהכל בסדר, לקחו ביופסיה וזה כבר לא כואב, וחזרה למעקב עם תמונה כזו בעוד 7 חודשים. אז כמובן נגע הזה הוא כבר צועק של סקוואמוס או קרצינום. אקטיניק פיליטיס, עוד מצב שהזכרתי בקצרה כבר,
קודם זה או אקטיני קרטוזיס, נגע שמופיע לרוב בשפה תחתונה, יותר מ-80%, הרבה פחות בשפה העליונה, אבל זה עדיין יכול להיות, מתפתח כתוצאה מחשיפה לשמש, בדרך כלל בעשור הרביעי, והוא גם יכול להיות כמו נגע בודד, כמו נגע קצת יותר מפושט, כמו רבדים אדומים לבנים, קצת טשטוש של הוורמיליון, התקלפויות, סדקים, יובש, אבל כשנפגשים את הנגע הזה פעם ראשונה חייבים ביופסיה, מכיוון ששיעור התמרה הוא מגיע עד ל-36% לפי מקורות מסוימים, ואחר כך טיפול ומעקב בהתאם לממצאים ביופסיה ובבדיקה היסטופתולוגית. אז אם אני אסכם את המצבים טרום-אמירים, לא חייבים לזכור את כל האחוזים האלה. מה שחשוב לזכור, שקודם כל המצבים האלה הם קיימים. יש את הלקופלקיה שהכי נפוצה עם שיעורי התמרה שונים, תלוי במראה קליני, בצורה קלינית, וכמה שזה נראה פחות מסודר ויותר מגורגר ויותר מגוון מבחינת הצבעים, אז זה סיכון יותר קבוע. נגעים אדומים, אריתרופלקיה, סיכון גבוה מאוד, חייבים באופציה, וצריך להסביר ולהדגיש בכל ההזדמנות למטופלים האלה, עד כמה חשוב להישאר להם במעקב בארץ, וב' עד כמה חשוב להם גם להימנע מגורמי סיכון הנוספים לסרטן הפה, כמו עישון ואלכוהול. והגענו לחלק השני, זה נגעים אמירים שהם מחכים נגעים שפירים, יש די הרבה פרסומים בספרות, זה רק חלק הקטן, אבל אם סתם הספקתם לשים לב, בסופו של דבר מדובר על שני מצבים, שהסרטן הוא מדמה, פרימפלנטיטיס, או תהליך דלקתי סביב השתלים, או שהוא דמוי מחלה פריאודונטלית. קרצנוע בחניכיים באופן כללי זה די נדירה, ראיתם, זה במקום השלישי רביעי, תלוי איפה, מה המקור, אבל זה די נדיר. וזאת הבעיה, כי בעצם חושבים שמדובר בדלקת ומנסים לטפל וזה לא משתפר, ושוב פה מנסים לטפל וזה לא משתפר, ואז כבר מגיעים למסקנה שצריך לקחת ביופסיה, העיקר שזה לא יהיה מאוחר מדי. חוץ מהמחלת חניכיים המקומית, פיוג'ני גרנולומה גם יכולה להיות די דומה לסרטן, או סרטן יכול להיות די דומה לפיוג'ני גרנולומה, לדיפ פנגל אינפקשן, לבירוקוס קסנטומה, ומבחינת השתלים, אנחנו נמצאים לא רק בעידן קורונה, אנחנו נמצאים גם בעידן של שתלים, לכן פרימפלנטיטיס היא מחלה נפוצה, וכמובן אף אחד לא חושד בקרצינום, מה שרואה קצת דלקת סביב השתלים. וכאן אני רוצה להביא מאמר שפורסם על ידי פרופסור קפלן, שבעצם מדובר על גם תיאור של כמה מקרים וגם סקירת ספרות בנושא, שלפי הסקירה הזאת ראו שסרטן הפה סביב השתלים הוא יותר נפוץ בקרב נשים, להבדיל מסרטן הקלאסי, בעיקר בלסת תחתונה, ומה שחשוב גם שבדרך כלל לוקח הרבה זמן להגיע להבחנה, שכמובן, כמובן, כמובן משפיע על פרוגנוזה של המטופלים. לכן, במקרים שהפרימפלנטיטיס או דלקת חניכיים, הם לא מגיבים לטיפול הקונבנציונלי שאנחנו בדרך כלל נותנים, וכאן אני רוצה לצטט את דוקטור גיבול, אם הם לא מגיבים, זה אומר או שהבחנה לא נכונה, או שטיפול לא מתאים. אז אם טעינו עם הטיפול זה מלא, אבל אם טעינו עם הבחנה זה כבר הרבה יותר רציני. אז אם אני מסכמת את הנגעים, מצבים שסרטן הפה יכול להיות דומה למצבים האלה,
שוב פעם, אם זה לא מגיב לטיפול, צריך להסתכל ולחשוב מה עוד אפשר לעשות. מה שחשוב לזכור, שתלים דנטליים הם עדיין לא מוגדרים כגורם סיכון לסרטן הפה, ושוב פעם, בגלל שיש הרבה שתלים ויש הרבה פריאימפלנטיטיס, אז רואים מקרים גם של סקוואמוס סל קרצינומה באזור שתלים, אבל עדיין זה לא משהו שנפוץ, ושוב, ברוב המקרים שפורסמו בספרות, היה עיכוב באבחון, שמוריד מהפרוגנוזה ומסוכי ההצלחה של טיפול בסרטן הפה. ואם לא מסתדר לכם, אם יש ספק, אז אין ספק, צריך לקחת ביופסיה ולהיות בטוחים בהבחנה. אז אני רוצה לסכם בקצרה כל מה שנאמר קודם. סרטן הפה זה בעצם נושא שהוא חשוב בכל עידן. כמובן לא תמיד זה תלוי בנו, ולא תמיד מטופלים מקשיבים לנו, וזה לא פשוט, אבל אם כל אחד מאיתנו ישתדל, וכולנו נשתף פעולה, אני חושבת שכולנו רק נרוויח, וקודם כל המטופלים שלנו הם הרוויחו, ואנחנו נצליח לתת להם שירות טוב ולשמור על הבריאות שלהם. חשוב להסביר למטופלים ולהזכיר מטופלים כמה זה חשוב לשמור על בריאות הפה, כמה זה חשוב להימנע מחשיפה לגורמי סיכון המרכזיים כמו עישון ואלכוהול, כמובן להקפיד על היגיינה אוראלית, ולזכור שגילוי מוקדם זה בעצם הדבר היחיד שמשפר את הפרוגנוזה של סרטן הפה. תודה רבה, ואני פנויה לשאלות. תודה רבה, ענה. אנחנו פנויים לשאלות דרך הצ'אט או דרך questions and answers, ובאמת אני רק רוצה לחזק, כי רופאי השיניים אנחנו בעצם בחזית, ואם מישהו יכול לגלות גילוי מוקדם, זה אנחנו, ובתור מי שמתפרנס ונותן חוות דעת, ב-2021 נתתי כבר 7 חוות דעת, זאת אומרת אחת בחודש, על תביעות גילוי מאוחר של סרטן. זאת אומרת שזה לא משהו נדיר, ובהחלט אפשר למנוע. אשמח להיות המזכיר של אנה ולתווך את השאלות, או שתעשי את זה יותר טוב בעצמך, מה ש... לא, אתה רואה? אם... יש בצ'אט משהו. לא. אמרו תודה רבה, אני, שאלה מה עם אישום של קנאביס? לא, קנאביס לא הוכח כגורם סיכון לסרטן, ברוב המחקרים, זאת אומרת, לא, אין עדויות חזקות. יש תיאוריה, אני לא יודע, שזה יותר מסוכן, כגורם יותר לסרטן ריאות מאשר עישון רגיל, או שזה רק יותר... מה לגבי נרגילה? גם יש דיווחים שכן, אבל אם כן זה הרבה יותר, זה הרבה פחות מסוכן, נגיד ככה, אם אנחנו נשווה את זה לסיגריות רגילות. טוב, אז זה היתרון של הזום, שאפשר לעשן נרגילה בזמן שמקשיבים, ועדיפות כרגיל. אני מצטט מישהו אחר, אבל אני גם חושב ככה, ותודה רבה לך, ותודה רבה לכל אלה שהקדישו מזמנם, ונתראה עוד פעם בסוף החודש, אז שיהיה קיץ נעים, ונתראה בעוד שבועיים. סליחה, יש עוד שאלה, סליחה דוקטור גיבול, במצב חשוד לאן לפנות, מומחה רפואת הפה פרטי או בית חולים? בגדול זה לא כל כך משנה, אבל אני חושבת שבית חולים זה יותר טוב בכל מקרה, כי בבית חולים אנחנו יכולים לקחת ביופסיה באותו יום. זה זמן. השאלה היא, אני אגיד משהו. צריכים לזכור שאם מפנים לבית חולים, צריכה להיות הפניה מאוד מאוד ברורה. אני יכול להגיד לכם שאני עובר בערך על 40 הפניות ביום.
ואני מנסה לסנן את אלה שנראות לי מאוד דחופות. אז אני מבקש שאם מפנים ממש בגדול, ולכן יכול להיות שאם אתם מכירים מומחה לרפואת הפה או מישהו, ואפשר להרים טלפון ולהגיד, רגע, אני מפנה, והוא כבר ידע לזרז את העניין, זה גם בסדר. ומה שחשוב, שלמצוא את הדרך שהמטופל יובחן כמה שיותר מהר. יש עוד שאלה, במצב של היכינפלנוס, האם יש צורך בביופסיות חוזרות? לא תמיד, זאת אומרת, זה תלוי במצב. אם מטופל סימפטומטיים, נגעים רגועים, שהם לא משתנים לאורך השנים, אז אין מה כל כך לחתוך. כי כל פעם שאנחנו הולכים ביופסיה, אנחנו גורמים להיווצרות של צלקת, ואחר כך כבר קשה להבין האם אנחנו גרמנו לשינוי ברקמה, או שזה באמת יש איזשהו תהליך שמתרחש שם. אז אם נגעים הם לא חשודים מבחינתנו, אנחנו לא שולחים בתדירות כלשהי קבועה לביופסיות, אבל ברגע שעולה חשד להתמרה כמובן. זהו, תודה רבה. תודה רבה לכולם, תודה. לילה טוב. לילה טוב.